הכנסת מול גרנדה. זה שיר בית הכנסת גרנדה גרנדה, נקרא אומברס. היא תורה מוכרת, קייסי רון, שם היא שקיטה לעזרת נשים. ההורי בקב ירון זה אנטי זה לפייסת, זה לא יתריין. זה לא היידו גר פעם מוכרת. כלא תגבי אינקרציה. זה מאוד סימפל. תאמר הוא פרסה, פרגרים לא באים. פרסה זה לבית הכנסת. פונה ראי מחיצה, את זה פרסה לאתר מוכרת, ואותו פרסה את פרה עומרת. ומאז כמו אתה גנתה, אנטנדר בעזרת נשים תהנה כדושה בבית הכנסת. וכן, עוד מוכרת, אז התפילה היא את משהו מנו תגואל כמו, זה לא תומרת, אבל לא את תגואל, את מנו. אינטולצת, זה קביעה, קדושה גרנדי, הקדושה, בחר קדושה, זה לקדושה את הפרויבידו, מעליל בקודש, ואין מורדים. רודיסיה מהרשם ברזם, כמו חכם רוי גרנדי, הרדיחו שעצם פורר, קדושה גרנדי, בחר הקדושה מנו. תלמד את תיאן פה טמפורר, לא פיחו, פועש. אין קדושה גרנדי, קדושה קטנה, אבל טמפורר פועש. זאת אומרת, זה תגע באים, הנה, ברצו, זה עשר לו. ולכן, תלמד את קדושה גדולה, קדושה קטנה, לא מוצא דיפרנציה, ואין טמפורר, סף, פרמיסידו, זה עשר לו. מה הפרובלמה? זה פועש, זה עשר לו. כמו הפסון, הפרובלמה מול גרנדי, בפרסונה זבירון, דיון המת, זכים אותה כהלכה, דיון הפרסונה תומו וינו, הגיחו בורא פי הגפן, ומקצה התומו מנו זה רביעית, וספויף תומו בוקקולה, או תומו ספרייד, או תומו אגווה, לא נצא לי שי ברכה. ומקצה התומו, מנו זה רביעית. תומו רביעית זה לא רביעית. איתון סקייל דיחו, יש עציב, איתון סקייל דיחו, שיקומיו, מנו זה כזה איפן, הוא איזה שקר, תמיד לה קומידה, קר מאיפסקדו איזודו. היא כפסור, אל תופרה האון בודה, זה יהיה רע איפסקדו גרנדה, ותמיין פוזו אנורמה, ותור את הקומידה כאי, כאיסו את הפרסונה, קומיו כזאי, מדיו כזאי, פן, ברוך השם, זה עולם המוציא לחם מן הארץ, איזה ספרטים, בטח קומר טוב, עושים מלאכה. פרונקס זה, יוקומיו, פן. פרמטה נהיה פנסדו קומר מס או ינו? פנסדו זה קומר מס. אלא טוב פוגרמדו. עכי אברהם עושה את הפנס פוגרמדו. קומר מס פן. ינו פיזו? לא, לא. קומר מדיו קזאי פן, אי דספס קומר סודוס פסקדוס, אי קרנה, אי קוקומו קרן. זה יום ביין. ניסית סבר, זה את הפרולמה, את גרס. את פובליקן. לא את פסי. תאונה פרסונה לר המגן אברהם, אי לר ביין, כמו את זיו המחצית השקל, את הפסיקציון, uno de los fuertes de Magen Abraham y una vez bien bien ahí y también a Mishná Burá como estudió él va a entender de es duda se me di a Abad se fue que lo jota aquel de no ni salir sin braja ni sobre el pollo ni sobre el pescado es duda y quiere decir le jatgila no entrar en ese forma pero si entró me di a Abad ya está. ועשי דיחו תמיין, הוא חכם מוי פוירטה, זה פזיציון לא מוצאים פה, הרב משה לבי, כנולי ברודל וקט השם. אבל הפרובלמה את קטע קונטרה. חכם עובדיה סעליו, אתה כמוי פוירטה. פרל את זה לפנדר, כפחיים. כפחיים זה יצא, כנו. מדיו כזית נור סקה נדי. זאת אומרת, כפציר, מציא לכם מן הארץ, סוב למדיו כזית נור סקה נדי. Cuando se supone que todo bien desde el principio todo se asustó, la verdad es
a lengua que escrito, a texto de Magen Avraham e a Mishnah Berurah é como Birkat Hashem, não como Ramam. O problema da Havaya tem outros pesquim. Mas então temos aqui uma balança mais ou menos. Este, neste caso, necessita usar uma coisa que eu não lhe gusta usar, mas não há forma aqui, não, eu não vi, depois de muito trabalho, não há caminho outro, e a forma é de saber com a coisa que quer dizer, não entrar nesse tema, porque na verdade não entrar, não comer meio casais, pan, não entrar, ou comer mais, ou não comer nada. Medio casais pan que hace, no hace nada, ¿para qué comerlo? O solo pan. Ah, vale. O comer bien, o no comer nada. Una persona se comió medio casais pan y después quiere comer la carne. A mi consejo es esperar hasta escribir y terminar con el asunto de la pan. Ahora si comió, si quiere comer, sin relajar. Necesita comer la carne y comer la queso, no hay nada que hacer, porque la raíz de eso, del otro lado, no es fácil, está un poquito con fuerza. Este es el asunto que necesita hacer este alajá publicada. Este alajá es publicada, no es fácil, porque no es claro.